במישור האישי מצב רוח חופשי, במישור הנוסף מצב רוח נחשף, במישור האחר מצב רוח קודר. מקומות שפה היו ואין יותר זיכרונות שכאן גדלו ואין יותר לגדול איתה. המישור האישי מצב רוח חופשי, ים המוות משתחרר, מכה גלים מתעורר, עוד מעט ישטוף. ים המוות משתחרר, מכה גלים במישור הנוסף מצב רוח נחשף, אני מתעורר, אני משתחרר, אני מתחבר.